ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה, והיה שם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תעלה אליי להר, לקבלת הלוחות, והיה שם. המפרשים עומדים על המילים, והיה שם. תעלה אליי ההרה ותקפוץ. <coughs> ברור שעלה <"עלי> אליי ההרה, <laughs> ותהיה שם. בפשטות, בפשטות, ידוע הוורט של האדמו"ר מקוצק, האדמו"ר מקוצק על הפסוק, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. יש לעלות להר השם, אבל יש ומי יקום במקום קודשו. שתי שלבים, זאת אומרת, לעלות, יש הרבה אנשים שעולים. היה להם רגע של התעוררות, רגע של uh, התרגשות. של קבלות, של כן, מהיום אני מתחיל, מהיום, דף היומי, מהיום, מהיום. <קש> זה, מי יעלה בהר השם? יש הרבה שעולים. איפה הבעיה של כולנו? עיקר הקושי הוא מי יקום במקום קודשו. מי נשאר שם? איזה קשה זה? איזה, איזה נקודה קשה זאתי? לעלות יש הרבה שעולים. הקושי זה הלשרוד, כוח ההישרדות. ומי יקום במקום קודשו. לא פשוט. לא פשוט, לא פשוט בכלל. נישואין, להתחתן, זה, זה עבודה של ומי יקום. הכי קל זה מי יעלה לנישואין. לנישואין אין בעיה, להתחתן. הרי את מקודשת לי וטבעת זו. אבל הקושי הוא, ומי יקום, תמשיך. יבואו ימים בחיים של הנישואים, שאתה תראה שם דברים שאתה לא ציפית להם. אתה פתאום תזהה דברים ומידות והתנהגויות, שאתה לא תדע מאיפה זה בא לך. ומי יקום במקום קודשו, הרי את מקודשת לי, מי יקום במקום קודשו. מי יכול לקום בקידושין שהוא עשה, והרי את מקודשת לי, לקום, להישאר שם? זה, זה עיקר הנקודה. יותר מזה, כשאתה אמרת, הרי את מקודשת לי, אתה אמרת את זה, באיזה סגנון אתה אמרת את זה? בסגנון של אהבה, בסגנון של חברות, בסגנון של... של רעים האהובים. יש כאלה שהנישואים ממשיכים, אבל לא במקום קודשו, לא עם אותה תחושה של הקידושים, של החברות והידידות. עם השנים, לאט לאט משנים פאזה, אתה משנה את התקליט. נכון, הנישואים נשארים, הנישואים נשארו, אבל כבר אתה לא רואה אותו חבר. אתה כבר לא רואה אותה שהיא לצידו, כבר הוא נהפך להיות ביג בוס עליה. השבוע קיבלתי טלפון מאחת שהקשיבה לה, מקשיבה לשיעורים, אז היא אומרת שזה הציל אותה, הציל אותה. אז היא אומרת, הציל אותך? מה הציל אותך? אז היא אמרה, נפגשתי עם בחור חמש פגישות, חמש! כנגד חמישה חומשי תורה, חמש פגישות. עכשיו מה נשאר לה? לעבור לשישה סדרי מש... לשישית. אבל היא הרגישה שמשהו חסר לה. לא, היא לא יודעת מה... אומרים לה, נו, יש לך הסבר, מה את לא יודעת, משהו לא טוב לי שם. אמרו לה, הוא בחור טוב, הוא בחור בסדר, הוא ככה, הוא ככה, הוא ככה. לא הצליחה, ואז היא פתאום שמעה שיעור. מה השיעור אמר? שבית צריך להיות שני חברים. לא בוס ופקידה, לא בוסית ופקיד, שני חברים. אין פקודות, תעשי לי, תביאי לי, תלכי, תזוזי. יש מה את אומרת, יש מה נראה לך, מה דעתך, נראה לך שאת תסכימי. ואז היא uh, שמעה את השיעור הזה, וואי, וואי, עכשיו הבנתי מה חסר לי. הוא הכל! <ש> הוא, <ש> יש לו ירד שמיים, יש לו, יש לו הכל, הוא, הוא חבר'מן, הוא גבר, אבל הוא בוס, הוא לא חבר. Mm. הוא מכתיב, הוא כל דבר מכתיב. טוב, פגישה הבאה תהיה בראשון לציון, בשעה שבע, יום ראשון, אוקיי? סגרנו. אז סגרנו במקום, סגר, סגור, הוא סוגר, סוגר עניינים. עוד בתקופת הסגר. זה עכשיו הבנתי מה הפריע לי, לא ידעתי מה הפריע לי, עכשיו הבנתי. אין פה חבר. במקום הורידה את זה. רווח. לא, לא ידעתי להגיד מה חסר לי, חסר חבר, נישואים זה חברות. לך <איך> תסביר את זה לאנשים, איך כואב הלב? זהו, מי יקום? מי יקום במקום קודשו? מי יכול לקום באותו מקום של הקידושין? ששם הוא אמר, הרי את מקודשת לי, והוא אמר את זה בתור חבר. שם הוא לא דיבר עם מנגינה של בוס. אז אותו הדבר, אפשר להסביר שזה הולך גם פה. עלה אליי ההרה, ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה, והיה שם. השם אומר למשה, תעלה אליי, מי יעלה בהר השם? אבל אני רוצה גם לראות אותך נשאר שם, נשאר, מי יקום במקום קודשו. זה, ככה מסבירים. אנחנו רצינו לתת הסבר נוסף, לפי דרך הבעל שם טוב. לי קשה עוד קושייה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה, והיה שם. ככה אומרים, והיה שם? עלה אליי ההרה, והיה פה! תעלה אליי, והיה איתי. מה זה והיה שם? אתה אומר לבן אדם, בוא בואנה, בוא רגע, בוא רגע. תעלה, תבוא אליי.

לקצה של ההר. אבל אל תשכח, אל תשכח שאתה, והיה שם. אתה לידי אתה, אבל אתה במהות, והיה באישיות שלך, אתה לא איתי. אתה שייך לשם. אל תתבלבל, אל תתבלבל, אל תשכח. אל תשכח. אתה עם תפילין, אתה עם טלית, כל נפלא. אתה נראה הכי מתוק שבעולם. אל תשכח מי אתה. עלה אליי ההרה, תעלה, תעלה, תמיד תהיה בעלייה. חווה, תמיד תעלה. אבל אל תתבלבל, כשאתה בעלייה, ואתה מגיע להר, ואתה מטפס, ואתה בשיא הגבהים, אל תתבלבל, אתה יודע לאיפה אתה שייך? אתה יודע איפה אתה באמת נמצא? שם. שם זה הכי רחוק שיש. זה שם, אין לזה אפילו הגדרה, זה שם. שם. יותר מזה? אפשר להסביר שזה נקרא עלייה אמיתית. עלה אליי ההרה. אתה רוצה אבל להבין מה נקרא שבאמת עלית? לא אם אתה עלית אליי ההרה ואתה חושב שאתה על ההר, אלא אם מכוח העלייה שלך על ההר, מהקדושה שקיבלת קלטת מי אתה? שאתה שם. זה גוף העלייה, זה, זה נקרא שאתה בעלייה. ככל שאתה קולט. נקודת שפלות זה העלייה האמיתית. מאן הוא זער, מי שהוא קטן, אי הוא רב, הוא הגדול האמיתי. ומאן הוא רב, מי שחושב שהוא גדול, אי הוא זער. אתה רוצה לדעת מה זה עלה אליי ההרה? אם אתה תקלוט משם את הווהיה שם, כמה אתה שם רחוק. זה יסוד אהבת ישראל. היסוד הכי גדול לאהבת ישראל זה הכרת שפלות. איך, איך שייך להגיע למצב שעם ישראל במצב שלנו הגיע לאהבת ישראל רק על ידי ויהיה שם, על ידי שכל אחד יכיר את האמת שלו, שהוא שם. שם! שם. זה, זה מביא לאהבת ישראל. אתם יודעים שדווקא אני... יום שישי האחרון, דופק אצלי אחד החברים בדלת. מה? הבאתי לרב שק, שקית כזאת. מה יש? מה זה? זה שלחו משלוחים לבני ברק. לבני ברק, בתוך שקיות אה, כאלה מנייר, עם מכתב ברכה כזה יפה, חלה של מאפיית הצבי, קופסה כזאת עם אה, מתוקה של אה, עגבניות כאלה קטנות, אה, מיוחדות כאלה, ומה עוד היה שמה? מי? ובקבוק יין, שקיות לתושבי בני ברק, ממי? ממי? מי? בית גבריאל, אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, אבל שהם רוצים להראות הזדהות עם החרדים, בתקופה כזאת. אמרתי, אם ככה, אם ככה אנחנו זכינו, הנה עם ישראל האמיתי, אין על העם שלנו. הנה אהבת ישראל, נראה מי מי ידבר נגד העם שלנו, מי? עושים צחוק מעבודה, תסתכל מה זה אחים, תסתכל מה זה אהבת ישראל. בתוך כל הים שגועש ורועש, אתם ואתם, תסתכל, הנה, באים יהודים ואומרים, עזבו אתכם, כולנו אחים, אחים לצרה, אחים לכאב. אחים, אחים להכול, אנחנו אחים. מי אני לא יותר טוב ממך, אתה לא יותר טוב ממני, כולנו בנים של השם. ובורא עולם קורא לכולם. הוא קורא לבני ברק והוא קורא לתל אביב. קורונה לא פסחה על אף אחד. הוא קורא לכולם. למה? כולנו הבנים שלו. אין לי ספק שמה שהיה ביום שישי, <coughs> עשה, עשה רעש גדול בשמיים. בתוך כל הרעש הגדול, קמים יהודים, לא תגיד uh, מהציבור מה שלנו, הפוך, מהציבור מה שכביכול צועק נגד. לא, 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 לא. פה הם הראו שאנחנו יהודים. יהודים, כי תקנה עבד עברי. מה זה עברי? אברהם אבינו נקרא העברי, שכל העולם עומד בעבר הזה, והוא מהעבר השני. זה יהודי, יהודי זה אחד כזה, שיש לו את היכולת לעמוד מהעבר השני. אני לא כמו כולם. אני אגיד לך את האמת. לכן אצל יהודים, לכל יהודי יש את הדעה שלו. לא פשוט לאחד את עם ישראל, למה? אני אמיתי, כל אחד הוא אמיתי, כל אחד רוצה להגיד לך אתה, אתה, מה אני מרגיש, מה אני חושב. זה, זה היה משהו מיוחד. כשיש הכרת שפלות, כשיש יהודים שעובדים, מי אני? זה נותן לו אותם נשמות שכביכול רחוקות, פתאום להרגיש רצון להתקרב. מי הביא אתכם להתקרב? אותם יהודים שומרי תורה ומצוות, שעושים עבודה עם עצמם, בורא עולם, אני בדיוק כמוהו. זה שאני שומר תורה ומצוות זה הרחמים שלך, אבל אני כמוהו. היהודי שנמצא הכי רחוק, מרגיש את האהבה פתאום. תקשיב, אנחנו הולכים עם סלים. אנחנו נבוא בהמוננו, אנחנו נראה לכם מה זה אהבת ישראל. מאיפה הרגישו אהבת ישראל? הכל מתחיל מפה. מה אתה אצלך עושה? כשאתה אצלך מרגיש, אני בדיוק כמוך, אני לא יותר טוב ממך, ויהיה שם, זה גורם לעלה אליי, שכולם עולים אליך. כולם באים, כולם מתקרבים, כולם, זה יביא את הגאולה, זה יביא את האחדות. וכשאנחנו נגיע ל"ויחן שם ישראל" האחדות הזאת, יהיה מעמד הר סיני. אז תהיה המעמד, אז תהיה הגאולה האמיתית. כשאנחנו נגיע לאחדות הזאת, המברך את עמו ישראל בשלום. וזה היסוד של השלום בית. שלום בית בנוי על זה שכשאתה רואה חיסרון אצל הבן זוג, אני כמוהו, אני לא יותר טוב. איזה עבודה זאת, איזה מתיקות, איזה אהבת ישראל שזה מביא, איזה הכנעה, איזה חברות. אני חושב ש... לראות כזה דבר, לראות את זה. בפורים לא רואים כזה דבר. בפורים. זה הימים הכי גדולים של עם ישראל. כי פורים זה כמו פורים, לא שמענו שבפורים שולחים מנות מ... משם לפה? <laughs> הקורונה עשתה את מה שפורים לא עשתה. גדולה הסרת הבעת. יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שקמו להם לישראל. העשרה טבעת של הקדוש ברוך הוא. הוא הסיר את הטבעת. שנה שלמה בורא עולם נענע אותנו. והנה, תראו, בחיצוניות זה נראה חיצוני, שכביכול, אוי, נגדנו, כולם נגד כולם. בפנימיות, יותר אחדות ויותר אחדות ויותר אכפתיות, וכולם דואגים לכולם, ואתה רואה את עם ישראל מתחיל לגלות אכפתיות, והקדוש ברוך הוא לאט לאט ממוטט, ממוטט את כל השקרים. אין ממשלה, אין מפלגות, מפלגות קמות, נופלות. מפלג... עזבו, עזבו, עם ישראל יגיע למסקנה אחת, רק אחדות. כולנו אחים, בני איש אחד אנחנו, בנים של בורא עולם, בואו נהיה מאוחדים, בואו נתמוך אחד בשני, ועם האחדות הזאת יבוא משיח, עם האחדות הזאת תבוא גאולה. יהי רצון, יהי רצון, היי בורא עולם, ברחמך הרבים, ברחמך הרבים, שבאמת נחיה את האחדות הזאת, שבאמת נאהב, נאהב אחד את השני, כי אני לא יותר טוב, וזה יביא. הם ירגישו את האהבה הזאת, הם יבואו לבד, בלי שתדבר. אנחנו נבוא והם יבואו ותהיה אחדות, ונקבל יפה אחד את השני. ואז כשיהיה ואהבת לרעך כמוך, יהיה גילוי של אני השם. הבורא עולם מתגלה, יגל את עולמו. שנזכה כולנו לבשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן כן יהי רצון. <אח> אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.